חזרנו לכם, סליחה שזה נעצר, אני פתאום רבנו, קצת טיפה, הבאתי לו מכה והוא הביא לי מכה, בגללו אני יצאתי. גם אני. אז תמר, שחר, עוד 3 דקות. כן. הצילו! רגע, לא עוד 3 דקות, עוד 2. בואי, בבואמה. עוד 2 דקות. עוד 1. עוד דקה. עוד דקה בכלל, אתה אומר. אחלש. בוא נראה אותך. אתה אומר? הגיע הזמן להחליף אותי. רגע. 3, 4, קאט! למה קאט? סתם בא לי להגיד קאט! עוד 3, 2, 1, יאללה. להחליף. חזרנו לכם באמצע של הסרטון. והפעם אני יוצא באדמין. צבע הובלה. חברים, מה זה? מה זה? תומר, תרחי קצת. אבל רואים פה הכל. תרחי. בסדר. למה אני לא חוזר לחיים? לא יודע, תשאל את עצמך. וואו, המסך כזה מטושטש. ביי, תומר. יש לי אדמין. אדומים. לא, עכשיו מצלמים 10-10. כן. כן. נכון. עכשיו מצלמים 10-10. נכון. עוד 8 דקות. זה המוזיקה של גל עושה, נכון גל? אוי. הרגתי מישהו. אוקיי, אני יוצאת מהקיד הזה. אני אעשה לך אחר. Ja, nog deze. בינתיים מוזיקה לרענן. לה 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 לה. זהו. סוף סוף. זה הזמן עכשיו לבנות את הבית. החתיכה הורס שוב. באמת הוא הורס. הוא יהרוס את כל העולם. אני יודע. אני הולך לבנות בית פיצקלח. ונשאר לגל עוד 6 דקות. לא. כן. נשבע לך, אפילו בוא תסתכל ותראה. רואה? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Help me. Bye.
עוד 5 דקות. די כבר. נשבע לך עוד 5 דקות, אפילו בוא תסתכל ותראה. לא עושים את זה ככה. עוד 4 דקות. לא עושים את זה אבל ככה יותר. אז איך? אומר לך. לא רוצה לדעת. די כבר נראה. לא. עכשיו שנשאר גם במילא כנסו אליי הביתה, עכשיו הגיע הזמן לעשות מערכות אבטחה. תעשה לייזרים. אני לא אוכל להיכנס לבית של אצלי. בסדר. עכשיו הגיע הזמן. לעשות קוצים. אבל אתה בעצמך לא יכול להיכנס עכשיו. נראיתי. מה אתה עושה? תגיד לי. מי? אתה. מי אני? כן. מי התחת שלי? אחלה בדיחה, סתקדיש. עכשיו צריך לעשות מה מצחיק? זה לא אפשרי. אני הצלחתי. אבל עכשיו תגיע זמן להסתיים בבית. אני אצלח להיכנס לבית כזה. דומה לטוסיק של בבו. תודו שהוא. לי זה כן. תדעו שזה היה לו. תדעו. וגם הבית שלי יפה. תדעו ותראו את הבית. לא, אנחנו שונאים את הבית שלך. הלאה, אני בונה טירה. לי יש בית יותר טוב ממך. חיים של הכלב. יש. עוד 2 דקות. שתי דקות. אני מקום לפני האחרון. איזה באסה לך. זה המקרה, תודו. מה? מגיע זה לא להרוג קצת האנשים. ואיך אתה תעבור? ככה. עוד דקה. אנחנו כבר לא עושים את זה. חרב מפלטיניום. חרב מפלטיניום. עוד רבע דקה. או חצי. בונה. גל, אל דבר כמו אידיוט. איך הוא הרג אותי? עוד 7 שניות. 5, 4, 3, 2, 1. יאללה, ביי.